שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, וצריך לומר, ברוכים הבאים למי שנמצא וצופה בנו, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו באמצעות היוטיוב, באתר שלנו, תלחצו על כפתור, תהיו מנויים, אנחנו נודה לכם ואתם תענו. זהו. אורחנו היום, עמיעד כהן, ראש, אני לא יודע אם זה ראש או מנכ"ל קרן תקווה, שלום לך עמיעד, איך אתה מגדיר את... אותך בתוך הקרן? מנכ״ל קרן תקווה ישראל. מנכ״ל קרן תקווה ישראל. אחר כך נדבר קצת על הקרן. אני רוצה להתחיל איתך בדבר שאציין, אצלי הוא מעורר אור ברווז כשאומרים לי את זה כל הזמן, ורבים אומרים את זה, שאנחנו נמצאים בחברה שבמהותה היא דיפ סטייט, כלומר יש כאן איזו מדינה בתוך מדינה, מדינה שנסתרת מעין, והיא שולטת בנו ועושה את מעשיה וכו'. ומה אתה חושב על זה? כשאני פוגש בעיות בעולם, אני מתלבט האם זה חלם או סדום. האם זה איזושהי טעות ענקית כמו חלם, או שזה איזשהו מעשה מכוון. מכיוון שאני מכיר את העולם, הסיכוי שזה סדום הוא 5%. ברוב המקרים זה חלם, ברוב המקרים זה טעויות שמצטרפות עם מערכת תמריצים מעוותת, שמובילה אותנו להתנהלות של מדיניות ציבורית מאוד מוזרה. וכמובן, אני צריך לשאול אותך דוגמאות בבקשה. אז דוגמאות, קח לדוגמה את קרן הארנונה, בסדר? אין פה דיפ סטייט שמוביל רפורמה, יש פה מערכת תמריצים של האוצר, שבמקום לקצץ אצלו את הכספים, הוא רוצה לקחת מהעיריות כי הוא יכול. זה לא איזה רשעות של מי שעומד מאחורי הקלעים ומושך בחוטים. צריך לדעת שפוליטיקה זה פשוט הרצון לכוח והרצון לשלוט. גם אהרון ברק בעיניי הוא לא רשע. אהרון ברק הוא כמו כל גוף פוליטי, רוצה כוח פוליטי. גם ראש הממשלה או נציג הרשות המבצעת, גם הרשות המחוקקת וגם הרשות השופטת, כולם רוצים כוח. פשוט הרשות השופטת הייתה חזקה יותר באותו זמן. זה לא מתוך רשעות והרצון לנהל את המדינה כמו את תמנון גדול. כשאנחנו חושבים על הקרן המופלאה הזו, קרן הארנונה, על ההמצאה הזו, תגיד לי, יש לזה איזשהו תקדים במקומות אחרים בעולם? כן, המעורבות של השלטון המרכזי בשלטון מקומי קיים בעולם. בארצות הברית זה בחיים לא יקרה, כי השלטון המקומי, הסטייטס, הוא חזק מאוד מול הפדרלי, אבל במקומות בעיקר אירופאיות, ששם השלטון המרכזי הוא העיקר, ופחות השלטון המקומי, זה קורה הרבה יותר, זה תלוי במבנה החוקתי של השלטון. מדינת ישראל, לצערנו הרב, אין כמעט בכלל שלטון מקומי, אז המדינה מתערבת שם, היא מגדירה להם מה לעשות, אנחנו אומרים את זה שהשלטון המקומי בישראל הוא קבלן ביצוע של הממשלה, ולוביסט של העיר שלו, אל מול הממשלה. אז הסמכות שלו היא מאוד מאוד נמוכה, הכיוון חייב להיות הפוך של כמה שיותר להעצים את השלטון המקומי, לאפשר סמכות ואחריות של השלטון המקומי בעיר. המדינה עכשיו, כמו כל גוף פוליטי, רוצה יותר כוח ומרסק עכשיו בעצם את המעט שליטה שיש לעיריות בתקציב שלהם. בוא אני אציג לך את זה מכיוון הפוך, ולמה שלא ניקח מערים סופר עשירות, כמו תל אביב, נכון, תל אביב באמת יש רק אחת, אבל גם ערים אחרות, יש בהם הצבר של כספים לא מועט, תפקיד העיריות זה לא לאגור כספים ולהיות בנקים, למה שלא ניקח מערים עשירות כאלה, ובסופו של דבר ניקח מעט מאוד, אנחנו ניקח חלק קטן מהתוספת. למה לא? מה רע בזה? אז בעולם מדיניות הציבורית יש שני דברים, יש עקרונות ויש, נקרא לזה, פרקטיקות. זה נכון מעט מאוד כסף, אבל פוגעים בו באופן משמעותי בעיקרון, של הסוברניות של הכספים שנגבים מהציבור לערך המקומי. ארנונה, ארנונה זה מס מקומי. הלוואי והיו יותר מיסים מקומיים שהעירייה הייתה גובה, ולכן הייתה מתמרצת יותר הצלחה. כשאתה לוקח מהעשירים ומעביר לעניים, אתה מתמרץ בינוניות. היום ערים ורשויות מקומיות שמחות כשמורידים את הדירוג הסוציו-אקונומי שלהם, כי המשמעות היא שמקבלים יותר כסף. אם אתה רוצה מדינה מצליחה, אתה צריך לעודד הצלחה ולעודד מצוינות של השלטון המקומי, של ראשי הערים, לעודד יציבות פיסקלית, לעודד תמריצים לגלות את היתרון היחסי של העיר, ולהביא כמה שיותר עסקים טובים. אם אתה מוביל אנשים, עיריות מצליחות, ראשי הערים מצליחים, ולוקח להם כסף, אתה מתמרץ בינוניות. וכשיש לך 255 רשויות, יש לך בערך 15 מתוכן שמצליחות, וכל השאר בינוניות, אנחנו רק, מה שנקרא, מרדדים את כל השלטון המקומי עוד יותר נמוך. אבל נסכם נקודה זו, אם אני מבין את דבריך נכונה, אתה לא רואה דיפ סטייט, מין קונספירציה כזו של כל מיני כוחות שפועלים במחשכים,
אלא אתה רואה את הרוח, רוח הטיפשות של המין האנושי, וגם אצלנו היהודים יש כמה כאלה, וזהו זה. אמת? אני אתן דוגמה. אתה מכיר את החלטת ממשלה 666? לא. החלטת ממשלה 666 התקבלה בשישה ביוני 1977. השישה ביוני 1977 הייתה בין הניצחון של הליכוד ומנחם בגין ב-17 במאי, ועד הקמת הממשלה שבוע אחרי השישה ביוני. בין לבין התקבלה החלטת ממשלה של העברת סמכויות המימון, מה שנקרא הקמת הוותת, סמכויות המימון של האקדמיה מהשר אל ועדה של אקדמיים. זאת אומרת שבממשלת המעבר, השמאל רצה כוח, הוא לא מרושע, הוא פשוט רצה לשמר את הכוח כי הוא חשב שהוא צודק, להעביר את הכוח אל המרצים, אל האקדמיים, שהימין שנכנס לשלטון, חס וחליל לא ישפיע על הכסף של האקדמיה. מה שקורה עכשיו, האקדמיה פשוט נצבעה בכספים של החלטה 666, שהוותת שנגזרת מהמלאג, מחליטים לבד מי מממן ואיך, ונלחמים באוניברסיטה באריאל, והם מממנים תמריצים של, הם נקרא לזה, מחקרים שמקדמים את תפיסת עולם שלהם. הבעיה היא שהימין מעולם לא היה על המגרש. הימין לא הציע אלטרנטיבה, הוא לא ביטל, וזו החלטת ממשלה, לא ביטל את החלטה 666, הוא לא שינה את התקצוב, הוא לא נלחם, ואם הוא נלחם זה בשוליים בפריפריה, בלי באמת טענה אמיתית מה הימין רוצה באופן חיובי, ולא מה הוא אומר רק נגד. בשביל זה צריך הרבה מאוד אינטלקטואלים ימניים, בשביל זה צריך הרבה מאוד משפטנים ימניים, צריך להבין מה זה להיות משפטן שמרן, מה זה להיות כלכלן ימני, מה זה להיות תפיסה חוקתית ימנית. אנחנו בישראל באקדמיה לא מלמדים את הדברים האלה היום. אז מה אתה מצפה? אם העץ הוא עץ הגס, מה אתה מצפה? שהפירות יצאו תפוזים? האקדמיה הישראלית מגדלת אנשים תפיסת עולם מאוד מסוימת, כי המימון נמצא שם, אז כל הפקידות שלך שהיא תוצאה של זה, מגדלת את אותם מדיניות. אני רוצה לקחת את דבריך בעניין האינטלקטואלים של הימין ולהעמיק בדבר הזה. כלומר, אתה אמרת, אנחנו לא יודעים מה זה משפטן שמרן, אנחנו לא יודעים מה זה בתחומים אחרים השמרנות. דומני שאתם בקרן תקווה מפתחים ומקדמים יצירת תשתית אינטלקטואלית, אקדמית, מעמיקה, רצינית, שמבוססת על מחקרים ועל הגות. בוא תספר לי על זה. מה זה? כל גוף ציבורי מתנהל על פי שני דברים, אנשים ורעיונות. אנשים שמקדמים תפיסת עולם. אנשים בשמאל מקדמים את תפיסת עולם שלהם שהאדם הוא בדיד ואין סידור פוסרי למדינת לאום ורוצים סוציאליזם ושוויון וחירות לא מעניינת אף אחד. הימין צריך לטעון מה הוא כן טוען. מה שאנחנו עושים בקרן זה לא ממציאים תפיסת עולם, אלא היא נמצאת בעולם, היא קיימת, אנשים כתבו בנושאים האלה כבר 3,000 שנה ואולי יותר אפילו. אנחנו מקדמים רעיונות שיחסים בין הפרט הכלל, אחד מבוססים על מעגלי זהות, אדם, פרט, משפחה, קהילה, שלטון מקומי, אחר כך יש גם לאומיות ויש גם מדינה וזה לא אותו דבר. האחריות של הפרט היא חשובה יותר, ויש את הדרך שבה זה בא לידי ביטוי במדיניות ציבורית. אז אנחנו גם עוסקים בניסוח הרעיונות, וגם עוסקים בהכשרת האנשים. ניסוח הרעיונות זה בא לידי ביטוי בכתב את השילוח, בהוצאת ספרים של שיבולת, בכתב את החרדי צריך עיון, בטקסטים של משפטנים שאנחנו מוציאים בפורום הישראלי למשפט וחירות ועוד הרבה טקסטים שאנחנו מוציאים או פודקאסטים. ותחום האנשים יש לנו מכון ארגמן שזה מכון אקדמי שלא קשור לאקדמיה הישראלית, אנחנו לא מחלקים תארים, אבל את החצי השמרני של עולם הרעיונות שלא מלמדים באקדמיה הישראלית אנחנו מלמדים אצלנו לתואר ראשון, תואר שני וגם דוקטורנטים ודוקטורים, מקבלים השלמה של כל עולם הרעיונות הזה. וכשאתה מגיע עם אנשים שמבינים לעומק את הרעיונות, כשהם נכנסים לתוך המערכת הציבורית, היכולת שלהם לייצר שינוי אמיתי הוא בלתי נתפס. כי הם מבינים, הם מקצוענים, הם מבינים לאן הם רוצים להוביל את המדיניות, והם יכולים ללחם על זה ואפילו לשלם מחיר פוליטי בשביל לקדם תפיסת עולמה. בקטן, אתה אומר, הקמנו מכון אקדמי שהוא לא קרוב, הוא לא שייך ולא מקופטר לשום אוניברסיטה ישראלית, אז מהיכן האקדמיה, מהיכן התארים ואפילו דוקטורטים? אנחנו לא מוציאים תארים, אנחנו נותנים את ההשלמה החינוכית. מה שאתה לא לומד באקדמיה, אתה לומד אצלנו. למשל, יש לנו תוכנית אדם סמית למדיניות ציבורית. לומדים אצלנו 15 סטודנטים בשנה במשך 26 ימים, יום בשבוע, במשך 26 שבועות, ולומדים את כל ההוגים שלא לומדים באקדמיה הישראלית. הרי באקדמיה הישראלית הכלכלה היא בעיקר קנסיאנית, מי שמכיר את עולם המושגים האלה. קיינס. וכלכלה כן. חופשית, קיינס, כן, ג'ון מנארד קיינס, וכלכלה חופשית, אפילו מוניטרית של פרידמן, ומי שנדבר על האסכולה האוסטרית, לא קיים באקדמיה הישראלית. אני רק אתן לך דוגמה, הכלכלן החשוב ביותר בעולם הוא אדם סמית, הוא פרסם שני ספרים.
את תיאוריה של סנטימנט מוסרי ואת עושר העמים. רק שליש מהספר עושר העמים תורגם לעברית. עכשיו, אם זה היה מרכיב חשוב בתוכנית הלימודים, הספרים האלה הם תורגמים ממזמן. וכל הוגה דעות פוסט מודרני תורגם כבר 4 פעמים, כן, למרות שהוא כתב טקסט לא קוהרנטי בצרפתית, אדם ספיץ, שהוא ספר נפלא לחלוטין, שמסביר את יסודות הצידוק המוסרי לשוק החופשי, לא תורגם עד היום לעברית. ואתם תרגמתם אותו לעברית? אז אדם ספיץ בתהליכי תרגום, לצערי הרב, זכויות כבר נמצאות במקום אחר, אבל את כל שאר הטקסטים, מקירזנר, מיזס והייק, אנחנו תרגמנו מג'רי מיולר והוגים אחרים לאורך ההיסטוריה, קרן תקווה, מוציאה לאור, בין אם זה בהוצאת שלם, בין אם זה בהוצאת שיבולת, ובהחלט אנחנו מכניסים אותם ומצליחים להפיץ את הרעיונות האלה בציבור. שמע, אני רוצה לעשות איתך עסקה. קדימה. הטקסטים הבאים שיצאו, אנא, שיגיעו אליי, ונעשה עליהם, אתה, אני פה באולפן, נעשה עליהם דיון. אז בעוד שבועיים הולכים לצאת שני ספרים מאוד מאוד חשובים. הספר הראשון זה ספר שנקרא סודות מגילת העצמאות. סודות מגילת העצמאות הוא ספר מאוד מאוד חשוב שלוקח את התהליך של מגילת העצמאות. השמאל ברפורמה עכשיו לקח בעלות על מגילת העצמאות, בלי הבנה של מי כתב אותה, איך נכתב אותה ומה העקרונות שעל פי הזה נכתב. אנחנו במקרה, זה הטיימינג פה יוצא מושלם, ואני אשמח לשבת איתך על הספר רגע, הזה. רגע, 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 של מי הספר? מי כתב אותו? רוב זיגלר וניל רוגוצ'בסקי. דוקטור, פרופסור מישיב אוניברסיטי ואיש עסקים מוצלח מאוד בשביל דור זיגלר, כתבו את הספר הזה, ספר מומלץ בחום, על כל הכרונולוגיה והסיפור שמאחורי הנוסח שאנחנו רואים היום כמגילת העצמאות. הספר השני שיוצא זה היסטוריון בשם נייל פרגוסון, היסטוריון מוכר מאוד וחשוב מאוד, ויש לו ספר על האימפריה הבריטית. הנרטיב שהשמאל מקדם זה שאת הרעיונות החירות, השוויון והאחווה ניצחו בזכות המהפכה הצרפתית. זה כאילו איזשהו נרטיב שהמהפכה הצרפתית הצילה את העולם, אבל מי שיודע את הנתונים, המהפכה הצרפתית, מעבר לזה שהיא רצחה כנראה מיליוני אנשים בפרברים של צרפת, והיא פרקה את צרפת בתוצר הלאומי לנפש, לקח לצרפת 70 שנה לחזור למצב שלפני המהפכה הצרפתית. במקביל באנגליה, המצב לקח כמעט 500 שנה בתהליך הדרגתי של שלטון חוקתי הדרגתי, ולהבין את התפיסה של החירות והחיות מהמגנה קארטה וצפונה, שהיא באמת מה שהביא את הסגסוג לעולם. הרי המהפכה הצרפתית לא הביאה את המהפכה התעשייתית. המהפכה התעשייתית וכל בעצם הכלכלה המודרנית התרחשה עוד הרבה קודם, והתרחשה באנגליה השמרנית ולא בצרפת הפרוגרסיבית. שמע, עשינו עסקה חשובה. העניין של מגילת עצמאות קרוב מאוד לליבי, וכאן, ליד השולחן הזה, קיימנו 5-6, אני לא זוכר כמה, דיונים במרכאות שיעורים, על אודות מגילת העצמאות עם גרשון הכהן. אני לדיון על מגילת העצמאות מצרף אותו. אני חושב שיכולה להיות חגיגה נאה ביותר, אבל אני אצטרך את הספרים קודם, גם שאני וגם הוא שנקרא, נלמד אותם ונדע אודות מה אנחנו מדברים. אז סיכמנו את העניין הזה. בבקשה? אתה תקבל עותק מיוחד עם הקדשה אליך. נדע. יופי. ואחרי זה נקיים כאן מושב משולש. אני רואה שאתה מסכים. תודה רבה לך. שמע, יש לי שתי שאלות וניפרד. אחד, סתם אינפורמציה שאני מבקש להבין. מה ההבדל בין מכון שלם לבינכם? מרכז שלם היום הוא מרכז אקדמי. הוא נותן תארים. יש לזה נכון. משמעות להשפעה של המל"ג עליו, והשפעה של המל"ג על תוכניות הלימודים. האמת שאנחנו קמנו כלקח משלם, ששלם לא מצליח ללמד את מה שהוא באמת רצה ללמד, כי המל"ג יש רגולציה עליו, אז אנחנו הקמנו מקום ללא המל"ג. הבנו שחירות הרבה יותר חשובה מאשר אישור קו לקבל את הסטמפה של המדינה, את החותמת של האישור של התואר. שאלה אחרונה. שמע, אני עוין לא מעט את, את יודע מה? עוין הרבה אפילו, את השימושים במושגי ימין ושמאל של מיטב תחושתי והערכתי והתבוננותי, אין שום קשר למציאות הישראלית. שמאל וימין, השמאל איננו שמאל, הימין איננו ימין, ועל זה בא לי להגיד לך, תהיתי למר, ביטוי תלמודי של פעם, כלומר, תהייה, למה אתה משתמש במושג הזה? כשבתחילת שיחתנו השתמשת במושג אחר, דיברת על שמרנות, אמנם על האופוזיט לא דיברת, אבל אני לא יודע באיזו מילה תבחר להשתמש, ואני רואה שאתה מסכים איתי. אז במקום שמאל מה? אני מסכים לחלוטין, אנחנו לא משתמשים בשמאל וימין, אנחנו מדברים פה עקרונית על שמרנים מול פרוגרסיבים, הנקודה היא תפיסת המוסר
ביחס לחובה המוסרית של האדם בעולם, ומשם, כמו שאתה אמרת, תלמודי, אידך זיל גמור, הכל נובע מהדבר הזה, יחסים בין הפרט לכלל. התפיסה השמרנית מניחה שהאדם מורכב לא רק ממעגלי זהות לרוחב, אלא גם לעומק, זאת אומרת, אני מבוסס על דורות קודמים שהביאו אותי לאן שאני פה, ואנחנו צריכים להמשיך את המסורות שהצליחו ולנסות לתקן. התפיסה הפרוגרסיבית מניחה שעולם ישן עד היסוד נחריב, כי כל מה שהיה בעבר הוא פחות טוב, ומה שאנחנו נצליח בחוכמתנו לקדם. יש לזה המון המון משמעות ונגזרות, אני חושב שהחלוקה בישראל היום של ימין שמאל, היא חלוקה של שנות ה-90, שבעיקר ימין שמאל ביטחוני, ביחס ליהודה ושומרון בעיקר ויחס לדת ומדינה, והחלוקה האמיתית היא שמרנים פרוגרסיביים, שזו חלוקה אחרת, יש הרבה משותף התפיסה הכלכלית ביני לבין אנשים אצל, בצורך העניין, במפלגות יש עתיד ואפילו אצל גנץ, כמה כאלה שתומכי שוק חופשי מאמינים בחירות ובאחריות, אל מול זה בתוך הליכוד יש הרבה מאוד סוציאליסטים שמאמינים שצריך לחזק את ארגוני העובדים, החלוקה היא קצת שונה, אבל היא משמעותית מאוד, ואני רואה את העתיד הישראלי באמת נמצא בחלוקה הזאת, ולא בימין שמאל המקובל היום. טוב, אמנם הבטחתי לך שהשאלה הקודמת היא השאלה האחרונה, אבל תשמע, באה לי עוד שאלה, והיא תהיה באמת האחרונה להיום. בסדר? אתה מסכים? יופי. שמע, אני רשמתי לעצמי משפט שלך, שוב אני הולך לריב איתך על השמאל, אתה מבין שלהגיד שמאל בהיום בישראל, גם הימין, זה מרגיז אותי. שמע, אתה אמרת, השמאל הוא לא לאומי. נכון? משהו כזה, אני מצטט אותך נכונה? השמאל יש לו בעיה בהצדקת המוסר של מדינת לאום. כן, לא אומר שהוא לא לאומי. אבל השמאל הזה, כשעדיין הוא היה שמאל, כלומר, אני מדבר על שנות ה-20, 30, 40, 50 אפילו, עדיין היה שמאל בארץ, אני לא מדבר מה קורה בעולם, השמאל הזה הקים את המסגרת הלאומית, שאף בכל כן. כוחו. אישיו נאבקו על כך, ואלה היו אישים שחלקם היו מופלאים באמת. זאת שאלה חשובה מאוד מאוד. אז קודם כל צריך לדעת שהשמאל הציוני בישראל, הסוציאל-לאומיים בישראל, הם היו יוצא דופן מכל הסוציאליסטים בעולם. הרי התפיסה הסוציאליסטית היא פועלי כל העולם התאחדו, וביטול הזהות הלאומית. השמאל הציוני בישראל היה יוצא מכלל. עכשיו צריך לדעת שדוד בן גוריון בעצם פרש בהרבה מאוד מהחלקים הסוציאליסטיים הרדיקליים אצלו, כדי להצדיק את מדינת הלאום. עכשיו, הצידוק של מדינת הלאום של דוד בן גוריון הוא צידוק נגטיבי. זאת אומרת, אין לנו ברירה אלא להקים מקלט בטוח ליהודים, כי פועלי כל העולם לא מוכנים להכיל אותנו. הבעיה בזה זה כשפועלי כל העולם כן מוכנים להכיל אותנו, איך אנחנו יכולים להצדיק מדינת לאום? זאת אומרת, זהות נגטיבית, השמאל הציוני מוכן להכיל, חייבים אויב שיגדיר אותנו, כי שאנחנו לא נוכל להשתלב. אבל ברגע שאין אנטישמיות, אין אויב, ששם אותנו כקבוצה נפרדת, אנחנו מתקשים מאוד להצדיק את מדינת הלאום. עכשיו, הימין, לצערי נורא, ולא מציע אלטרנטיבה עמוקה לתפיסת צידוק מוסרי למדינת לאום. זאת אומרת, איזשהו צידוק פוזיטיבי. אנחנו נמצאים עכשיו בשלב מעבר מאוד מעניין בין האיום הקיומי על מדינת ישראל במשך 75 שנה, שלשמחתנו, ברוך השם, בעזרת הצלחה של צה"ל והרבה מאוד אנשים טובים, האיום הקיומי כמעט ולא קיים, אני אומר כמעט כי תמיד יש, אבל הוא כמעט ולא קיים, ועכשיו השאלה זה מה מחזיק אותנו ביחד. אמר את זה פעם הרב לאו, שפעמיים בתנ"ך הזה והכבש יושבים אחד ליד השני. פעם אחת בתיבת נוח, כשיש איום חיצוני של המבור, ופעם שנייה באחרית הימים. השאלה זה האם אנחנו יכולים לשבת אחד עם השני לא בתיבת נוח, אלא באיזשהו מערכת יחסים שמייצרת, כמו שהרב סולובייצ'י קורא לזה, ברית ייעוד, במקום ברית גורל. זה תהליך שעם ישראל נמצא עכשיו בשלב של הניסוח של זה, זה אתגר גדול מאוד. השמאל הציוני פה נכנס לבעיה, כי הגדרת הזהות אל מול הסוציאליזם, אל מול פועלק, או הניידים כמו שגדי טאוב קורא לזה, או האוניברסליזם, הם נמצאים בקונפליקט ופה הם יצטרכו לפתור את הבעיה הפילוסופית שלהם. עמיעד כהן, צר לי לומר לך שוב, כשאתה אומר שמאל ציוני, אני, אתה יודע, מי הם? מרב היא השמאל הציוני של ימינו, כלומר ראשת מפלגת עבודה ברגע זה, שכבר לא קיימת בעצם מפלגת. למרב מיכאל אין מצביעים. יאיר לפיד וגנץ הם שמאל ציוני. עכשיו, האם גנץ הוא ציוני, אפשר להתווכח על הרבה מאוד דברים, על רמה אינטלקטואלית ועל יכולות ביצוע, אבל בסוף הוא שמאל ציוני,
עמיעד כהן, חוץ מקוניונקטורה, אני לא שומע אצלם שום בשורה טובה, לא טובה. שתהיה בשורה, אתה יודע מה? שתהיה בשורה של שמאל אצלם. אני לא שומע בשורה אצלם. ו... אז תחשוב, אתה אמר שאתה בעצם תחשוב... שהם חלולים. לא, אני... זה לא רציתי, אני לא רוצה, אתה יודע, להדביק חלולים, חלולים גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, אני לא רוצה להמשיך את התפילה הזאת. אני רוצה להגיד דבר פשוט, להגיד לי שמאל ציוני, אני חושב, כן, אני חושב על בן גוריון, אני חושב על ברל, אני חושב על קודמיהם, אני רואה אנשים עם בשורה, עם רצון ללכת לממש אותה, ואתה הצבעת וניתחת יפה מאוד את התרטי דסתרי אותה, התהליך המתנגח ומתנגש. אצלם מה מתנגח, מה מתנגש, מה תהליך, איזה עמדה, איזה אידיאולוגיה. אתה יודע מה האידיאולוגיה של שני הג'נטלמנים האלה? אני אינני יודע. אז לכן... יש הבדל ביניהם. יאיר לפיד יותר פרוגרסיבי, וגנץ הוא באמת תקוע בתוך הלימבו הזה. ולכן המפלגה של גנץ גדלה עכשיו, כי יש ציבור גדול מאוד שנמצא בתוך הקונפליקט הזה, שבא לידי ביטוי בהתחזקות של המפלגות הדתיות. ככל שהמפלגות הדתיות גדלות ויש פחות קהל שתומך בהם, הם יותר נוטים למרכז של הבירור שבשביל מה אנחנו פה. אני רואה במפלגה של גנץ איזשהו קופסה ריקה שאנשים הולכים אליה כי הם לא מזדהים עם אף אחד מהצדדים. לא עם הפרוגרסיביות של יאיר לפיד ולא עם הדתיות המשיחית של בן גביר, והם מחפשים איזשהו מקום באמצע כי קצת קשה להם נתניהו, ויש פה הזדמנות בשוק למי שמעוניין לרוץ לפוליטיקה, יש פה ביקוש אדיר לאיזשהו רעיון חדש, מוצר חדש פוליטי שיש צמא אדיר אליו, השוק פתוח. נו, ואתה? אני איש רעיונות, אני מנהל קרן אינטלקטואלית, יש אנשים שזה המקצוע שלהם. טוב, שמע, עמיעד כהן, קודם כל תודה על השיחה הזו. חוץ מזה אני שמח לפתיחת דיאלוג, אני מקווה שזו לא שיחה ראשונה ואחרונה בינינו, בעצם קצת מתווה עשינו, אנחנו עוד נמשיך לדבר. נהניתי מאוד. שמחתי גם אני, תודה רבה שהערכת אותי. תודה רבה לך, ואתם גבירותיי ורבותיי גם תודה לכם שהייתם איתנו. אני מקווה שהמושגים היומיומיים האלה שאנחנו נוהגים להשתמש בהם, לזהות את עצמנו, לצעוק באמצעותם, לחרף ולגדף, ולאהוב את עצמנו באמצעות הזיהוי שלנו מושגים, שאתם רואים שהמושגים הללו קצת יותר מורכבים וסומה עלינו לחפש את פשרם, זהו זה. אם את זה עשינו היום, אני מרגיש שעשיתי משהו חיובי, ושוב תודה לעמיעד כהן, ראש, מנכ״ל, קרן תקווה. ואתם גבירותיי ורבותיי מוזמנים להצטרף אלינו באמצעות היוטיוב, האתר שלנו, תחתמו, תלחצו על כפתור, תהיו מנויים, ואנחנו נודה לכם על כך. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.